לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. מכוניות היברידיות אמורות לשמור על הסביבה, ורכבי פנאי אמורים, לפחות בתיאוריה, לאפשר לנו ליהנות יותר מאותה סביבה ולטייל בה. אז מה יותר הגיוני מאשר לאחד את שני הדברים האלו? וזה בדיוק מה שעושות שתי המתחרות שלנו כאן היום, טויוטה CHR וקיה נירו, משלבות בין שתי אופנות מאוד פופולריות היום. האופנה ההיברידית עם הסקס אפיל של טכנולוגיה מתקדמת ושמירה על הסביבה, כמובן, אופנת רכבי הפנאי, שנראה שמאיימת להשתלט על כל חלקה טובה בעולם הרכב, ולא רק אצלנו כאן בישראל. אז איפסנו את מחשבי הדרך, שלפנו את מפות השבילים מהארון, ויצאנו לדרכים ולשבילים כדי לבדוק מי הוא הרכב הפנאי קומפקטי היברידי הטוב בישראל. הנירו מבוסס על הפלטפורמה הירוקה של קונצרן יונדאי קיה, שתשרת גם דגמי פלאגין וחשמליים. בגרסה ההיברידית יש מנוע 1.6 ליטר, 105 כוחות סוס, תיבה דו מצמדית עם 6 הילוכים והספק כולל של 141 כוח סוס. ה-CHR מבוסס על הפלטפורמה הגלובלית החדשה של טויוטה, כמו הפריוס, וגם מערכת ההנעה מגיעה מהפריוס. מנוע 1.8 ליטר, 98 כוחות סוס, והספק כולל של 122 כוחות סוס. אין תיבת הילוכים, אלא מפצל כוח שפעולתו מזכירה תיבה רציפה. עיצוב ה-CHR אגרסיבי בהרבה משל הנירו. מול הקווים הזקופים והמראה הכמעט גנרי של הנירו, הציע הטויוטה שפע ניפוחים וכימורים, וגג משתפל המעניק לו פרופיל שמזכיר מכונית קופה. הבדלי האופי נמשכים גם אל תא הנוסעים. הנירו מעוצב בקווים מאוד זקופים, מאוד ישרים, שנותנים תחושת חוסן, אבל שפע השחור הזה וגם המסך הקטן לא עושים הכי נעים בעין. החומרים עצמם מוצקים, מסיביים, אבל לא תמיד הכי איכותיים. הטיפול עצמו נוח, קל וברור, בהחלט אין תלונות. ה-CHR, לפחות ברמת האבזור הבחירה שהגיעה למבחן, מקבל את הנהג בשפע מרקמים מעניינים, צבעים בולטים, ויחד עם המסך הגדול יותר, מקבל תחושה עשירה בהרבה מאשר בנירו. אבל הטיפול לא תמיד נוח וברור, למשל, כדי לעבור למצב ספורט בבורר מצבי הנהיגה, צריך לצלול לתוך התפריטים. במושב האחורי, ה-CHR מפסיד נקודות והרבה. אמנם למרות בסיס גלגלים קצר יותר, יש עדיין מספיק מקום לברכיים, אבל מרווח הראש כבר מתחיל להיות גבולי. אבל הבעיה העיקרית היא שטח החלונות המצומצם, שיוצר תחושה קלסטרופובית אצל מי שיושב במושב האחורי, עניין שגרר תלונות מכל מי שישב במושב האחורי. במושב האחורי, רושם הנירו ניצחון מוחץ על הטויוטה. יש הרבה יותר מקום לרגליים, הרבה יותר מקום לראש, ובעיקר, הרבה יותר שטח חלונות כדי להסתכל החוצה. בנוסף, יש פתח מיזוג למושב האחורי שאין בטויוטה, ותא המטען בנירו הרבה יותר גדול מאשר ב-CHR. תא המטען שם פשוט קטן מדי ובעיקר רדוד מדי מכדי לשרת משפחה. שתי המכוניות מצטיינות בתחום מבזור הבטיחות. שתיהן מציעות גם בלימה אוטונומית, גם תיקון סטייה מנתיב, וגם בקרת שיוט אדפטיבית, כאשר ה-CHR מוסיף על כך גם קריאת תמרורים ועם אומורות אוטומטית. מצד שני, מערכת הבלימה האוטונומית בו לא מזהה הולכי רגל ורוכבים. קלף החזק של ה-CHR הוא איכות הספיגה של המתלים שלו, במיוחד בעיר. מה שנראה שאנשי טויוטה הצליחו למצוא תוכניות של איזה מכונית צרפתייה מפעם. אבל מה שמקלקל את החגיגה זו רמת הרעש בתא הנוסעים. המנוע דווקא חלק ושקט, כמו שלמדנו לצפות לו בהיברידיות של טויוטה, אבל בידוד רעשי הכביש לא טוב, כבר ממהירות של 40-50 קמ"ש מתחילים להיבנות רעשי רוח מטרידים, והתוצאה במהירות בין עירונית היא רמת רעש שבהחלט יכולה להציג. נוחות הנסיעה בנירו בינונית. בעיר המתלים נוקשים מדי ולא מצליחים לספוג ולסנן מספיק טוב מהמורות, מדי פעם מעבירים חבטה לא נעימה אל תא הנוסעים. חוץ לעיר המצב משתפר, והמתלים הנוקשים מעניקים ריסון טוב ושליטה טובה בזוויות הגלגול. עידוד הרעשים בנירו לא מצטיין. נעם הרעש לא מגיע לאותה רמה מטרידה כמו ב-CHR, אבל עדיין, הרבה יותר מדי רעשי כביש חודרים אל תא הנוסעים, בעיקר בכיוון החלק האחורי. יתרון הכוח של הנירו,
בא לידי ביטוי ביתרון של כשתי שניות בהאצה מ-0 ל-100, וזה לא מעט, וגם בתגובה חדה ומיידית יותר לכל לחיצה על הדוושה. CHR לא ממש זריז, והאופי של מערכת ההנאה שלו רק מעצים את התחושה הזו. ואם כבר ביצועים, למרות שלנירו צמיגים צרים יותר, במפתיע דווקא הוא מספק אחיזה גבוהה יותר והתנהגות צפויה או בטוחה יותר. ה-CHR לעומתו מגלה נטייה מפתיעה מאוד להיגויי יתר. זה אמנם יכול להיות משעשע עבור מי שאוהב את זה, אבל נראה לי שאת הנהג הממוצע זה בעיקר עלול להפחיד. מבחינת צריכת הדלק, השיגו שני המתמודדים במבחן שלנו נתון כמעט זהה ומכובד מאוד של כ-16 קילומטרים לליטר. שני המתמודדים שלנו היום נמצאים ברף התחתון בקטגוריה מבחינת יכולת השטח. מרווחי גחון מצומצמים, בעיקר זוויות גישה מגוחכות, מגבילים מאוד את יכולתם מעבר לאספלט. במילים אחרות, הם לא יגיעו הרבה יותר רחוק מאשר פרייבט ממוצע, במיוחד אם הוא מליסינג. יש אין סוף דיונים פילוסופיים וגם כמה בדיחות די מצחיקות על ההבדל בין תיאוריה למציאות. וה-CHR הוא המחשה לא רעה להבדל הזה בין תיאוריה למציאות, כי בתיאוריה הוא רכב פנאי קומפקטי שיכול להוות תחליף ראוי כרכב משפחתי למשפחתית הסדן הקלאסית. אבל למעשה, בגלל תא המטען הקטן ובגלל המושב האחורי המחניק, קשה לי לראות משפחה שתחיה איתו באושר, ויותר מזה, רעשי הכביש והרוח בנסיעות בין עירוניות מגבילות את השימושיות שלו. הוא מתאים יותר למי שנוסע בעיקר בעיר, בדרך כלל לבד, ובהחלט שם עיצוב ומראה לפני שיקולים פרקטיים. אבל האמת, אם נשפוט לפי הצלחת הג'וק וגם לפי הצלחת ה-CHR עצמו אצלנו כאן בארץ, כנראה שיש לא מעט כאלו. הנירו לעומתו קצת פחות מעוצב, הוא לא משהו שאפשר להתאהב בו, אבל גם אין לו חסרונות משמעותיים, אולי חוץ מנושא בידוד הרעשים הלא מבריק. הוא מרווח מספיק למשפחה, מאובזר טוב, צריכת הדלק טובה, ובסך הכל, כרכב פנאי קומפקטי למשפחה, אין ספק שהנירו הוא המנצח במבחן שלנו. The way it goes, you gotta pay back every penny that you owe. 12 years old.